Chỗ này anh nhớ hoàng này gần lớp tôi đúng gì rồi đấy bắt tiền luôn xe nào nếu chỉ thấy thì mình có một viên không phải xe ni gari ni giờ này mình cái con này lại chỗ gì hết đây chỗ là tòa hết arukat bầu trời jika ini kata hian ngam say sport ball lai ta pat thang boy te family nét gì tàu anu anu sen Baby Ocean. Your baby. Ima. בגב, לא בראש. אתה זוכר מה אמרנו? בגב. כל הכבוד לך. תראו איך הוא מאכיל, יאללה. שים את המשקפי שמש של מי? איפה אימא שלו? kita ini sein baru שימו שני ידיים, כי הידיים שלכם קטנות. עכשיו אני אביא. סן, בוא תיקח אוכל של גן הנה. הוא מלקק לי את הידיים. נכון. זה בדיוק הקטע, בגלל זה אחרי זה אנחנו שוטפים ידיים עם סבון, הוא מלקק את הידיים. רגע סן, תביא את זה. Cici belum Ci. Dia belum ni. סן, בוא לפה. הנה. Jauh salah kita. אמא, גם אני אביא פילוג. אתם רואים את הקטנים? איפה היה לנו פה אחד עם תינוק בבטן? כן, שכחתי זה הפוך. גם להם, אחד. לא מנקים בה. Zeblon. Baba ko asala. אז רגע, כולם יכולים לשים רגע את הבקבוקים? חברים, בואו תראו. יכול להיות, אני תכף נראה את כולם. תשימו פה את הבקבוק. אבל לא לגעת בבטן, טוב? אסור לגעת בבטן. הוא לא עושה שום דבר, הוא מחכה לאוכל. תכף יביאו לנו אוכל. Belum gatamta. וואו, איזה כיף. יש פה עוד הרבה, אנחנו נלך לכולם. בואו, תכף יביאו לנו אוכל. תן, תסתכל. יכול להיות. תן, אתה יכול לגעת. Abiga aja usah hong tamta. הוא מלקק את הסף. אוקיי, לא לגעת בתינוק. Abiga. אני מצלמת אותך. Tiong ga tham ye hi. Ka. Zeblon po. Zeblon. Lola. ככה בגוף עושים ככה. Gatamta Zeblon. Hamta. Wow. תראו פה, איבנו בייקה. Gapita yo sa gapita. Gapita. Ani basalim. Kita gapitang, pitang. Pio te pitang. אני אביא פילוג כבר. Pita no ya pita. יש לו מקור מאוד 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 חזק, אז אתה לא רוצה שהוא ייתן לך ביס ביד?
אומר לכם שלום, אבל אתם צריכים להגיד איתי ביחד. 1, 2, 3. לאט לאט, לאט לאט. שלום. 1, 2, 3. שלום. מה הם אוכלים? בואו, תביאו את הילדים לפה, שהם יכולים לשמוע אותי. לכו, לכו שמה, לכו. תדעי לך, הוא תשוב ונגייתו. מה התחלת להגיד קודם שאנחנו בננה, מה זה בננה? נכון מאוד. אז מה עוד הם אוהבים לאכול? אחד, בסדר? רגע. בוא ניתן להם לצאת שנייה.